שלום, כאן חנוך מסור, לימודי אינדיזיין אונליין, אחד על אחד, לימודים אישיים עם מורה או מורה פרטית, אחד על אחד, שמתחברים אליכם למחשב ועובדים איתכם אחד על אחד, על יכולות תוכנת האינדיזיין המדהימה, שהיא בעצם תוכנה לעריכת חוברות, קטלוגים, ספרים ועוד המון המון דברים. מה שבעצם אני רוצה להראות כאן זה שימוש בשני תמונות ושילובם על ידי יצירה של אפקטים מדהימים. אני את התמונות האלה הכנסתי דרך פקודת file וplace. מן הסתם אתם צריכים להתחיל ולפתוח לו מסמך חדש file וnew document או control ו-n. אז עשיתי file וplace לתמונה א' ותמונה ב' והם נכנסו לי לתוך הקובץ הזה. אז יש לי פה תמונה שבעצם משבת על תמונה. אני רוצה לקחת את התמונה העליונה ובעצם לשלב אותה בצורה יפה לתמונה מתחת. אז על ידי החץ השחור אני יכול להזיז את התמונות, לשים אותן בכל מקום שאני רוצה או להפריד, ואני שם את התמונה הזאת פה למעלה בדיוק. יש לנו כאן פקודות שבעצם הם שעברו אותן מתוכנת הפוטושופ, שיהיה באמת מאוד נחמד לעבוד פה ולא לרוץ ולשחק בין שני תוכנות. הפקודות פה על תמונות הן בצורה מאוד מאוד בסיסית, אבל עדיין הם מאפשרים לכם לעשות כל מיני דברים מאוד מאוד חמודים. אז בואו נתחיל. אני עומד על התמונה העליונה, ואני הולך כאן לפקודת Object, ואני הולך כאן לאפקט. יש לכם כאן רשימה של אפקטים. אני אלך ל-Basic Feather, זה בעצם מרכך את גבולות התמונה. בואו נראה בעצם מה הוא ייתן לנו כאן Basic Feather, ואיך שנכנסתי לתמונה הוא כבר עושה לכם משהו. אם הוא לא עושה כלום, יש לכם כאן V קטן שכדאי לסמן אותו בחלון הפריוויו, תמיד שהחץ הזה יהיה, ואז תוכלו לראות אונליין את השינוי שלכם בזמן ביצוע האפקט. אז אני הולך כאן ל-Feather Weave, ופה בעצם אני יכול לקבוע לו כמה בעצם הוא יכול לעשות לי ריכוך לגבולות של התמונה. אז אנחנו בעצם רואים שכבר התמונה מתחת מבצעת איזשהו סוג של גילוי, מתחיל לגלות אותה, ולאחר מכן אני אומר לה, אוקיי, אני עכשיו רוצה לשדרג את זה ולעשות פה עוד איזשהו אפקט קטן על התמונה העליונה וליצור לה איזשהו אפקט של שקופית. אני אלך כאן ל-Object ושוב פעם נלך לאפקט, והפעם אני אלך ל-Transparency. פה בעצם אני קובע את האחוזים של התמונה. אני נכנס Preview דולק ואני מתחיל פה לבצע כל מיני דברים. יש לכם כאן את המילה Opacity, היא נמצאת כרגע על 100, ואז אני יכול להוריד את האופסיטי ובעצם לאט לאט מגלים את התמונה. אם לדוגמה אתם רוצים את זה ככה, אז רואים את זה בצורה יפה, אבל גם הפדר פה משפיע. אם אתם לא רוצים את הפדר, פשוט תבטלו כאן את ה-V של הפדר, ואז בעצם הנה הוא הולך, ואז נוכל בעצם לעשות שילוב ממש כמו פוטושופ ולשחק עם זה. מה שאני בעצם אעשה עכשיו, ייתן לו גם את זה, ייתן לו גם את ה-Basic Feather, ניכנס אליו לבפנים, הוא עומד לנו על 19, עכשיו אני אעשה כאן איזושהי מסגרת יפה עם הצללה שבאמת קצת ייתן מעבר למה שאנחנו רואים כאן. אז אני יכול לבוא ולעשות לי כאן איזשהו ריבוע. אני אבחר את הריבוע בדיוק בגודל של התמונה, ולאחר מכן אני אלך, כשהגרפיקה שלי בחורה, אני אלך כאן ל-Object ואני אלך כאן לאפקט ואני אתן לו כאן פקודת Drop Shadow. זה ייצור לי הצללה אך ורק על האלמנט. אני אתן לו כאן קצת עובי, אני אתן לו כאן גם את האפשרות של Opacity לתת לו, שאני, אם אני רוצה, או שאני אתן לו כאן Size מאוד מאוד גדול, ואז הוא יבצע לי הצללה בעצם קטנה. כדי שבאמת תראו את זה, אתם צריכים ללכת לחלון ה-Swatches שלנו, הוא כאן, וניתן לו כאן בסטרוק שלנו, כשהוא למעלה, איזשהו צבע שחור, ואז בעצם אנחנו יכולים לראות את ההצללה. וזהו, תוכלו לצפות בעוד סרטונים קטנים, חמודים ויפים, באתר של סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין או אינדיזיין אונליין, ובקרו אותנו באתר, מאות טיפים, סרטונים, והכי כיף ליהנות באהבה. להתראות. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי אינדיזיין אונליין, אחד על אחד בהדרכה אישית. אנחנו בית ספר שמלמד אונליין מהבית, סטודנטים, עם אפשרות של המורה להתחבר אליכם למחשב, לעבוד לכם על המחשב, לדבר איתכם עם מיקרופון ואוזניות, קורסים אישיים והדרכה אישית עם מורים מקסימים וסבלניים. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן זה ללמד אתכם, לתת לכם טיפ קטן בתוכנת האינדיזיין, איך אני יכול להכניס תמונה לתוך עיגול, ובואו נראה. זה סגנון של מסכות כמו בתוכנת הפוטושופ או אילוסטרטור, רק טיפה פה זה עובד בצורה קצת אחרת. אז קודם כל אני אבוא לכלים פה, יש לי פה ריבוע, עיגול, אפשר לעשות גם כלים עם צורות עם כלי הנקודות. אני אעשה כאן עיגול, שבעצם יתחום את האזור שאני בעצם רוצה שהתמונה תהיה. לאחר מכן עם החץ השחור אני אסמן את התמונה שלי ואני אגיד לו כאן Edit ו-Cut, גזור.
לאחר מכן אני אסמן את העיגול ואני אגיד לו כאן Edit ו-Paste into. אז פה בעצם כבר הכנסתי תמונה לתוך עיגול. בואו נעשה כאן משהו אחר, נעשה כאן איזשהו כוכב, נלך פה לכלי הפוליגן, טול, נקליק פעם אחת על הקובץ, ואז יפתח לי בעצם איזשהו תיבת שיחה. הקלקתי על הפוליגן, הקלקתי על הקובץ, ואז קיבלתי פה את האפשרות להטעין נתונים. בואו ניתן פה 65, ניתן כאן גם כן 65 במילימטרים, ניתן פה number of side, נגיד ניתן כאן 10, ו-start inside כדי לקבל מטה כוכב, ניתן לו כאן 60, 50, 40, מקר שאיזשהו ערך מספרי. אז קיבלתי את הכוכב שלי, ואני אשים אותו איפה שאני רוצה. אני יכול להגדיל אותו קצת עם כלי הפרי טרנספורם או ה-E או עם החץ השחור שזה גם אפשרות ואני אגדיל את זה בצורה כזאת. לאחר מכן את אותו המתכון שעשינו קודם נסמן עם החץ השחור את התמונה ונגיד כאן Edit ו-Cut. לאחר מכן נסמן את הכוכב שלנו ונגיד לו כאן Edit ו-Paste into. אז הנה זה בעצם הדבר הראשון וזה בעצם הדבר השני. בואו ניתן לכם עוד טיפ קטן כדי שנשדרג את העיצוב שלנו. כמובן שבתוכנת InDesign פחות מאבדים תמונות, פחות מעצבים, אבל אם אתם כבר פה ולא רוצים להפעיל את תוכנת הפוטושופ, אז באמת יש לכם את האפשרות לעשות את זה בתוכנת InDesign. אז אני אסמן אפילו את שני אלמנטים שלי, ואני אלך כאן לאובג'קט, אני אלך כאן לאפקט, ובואו ניתן לו כאן הצללה כגון הדרופ שדו. הדרופ שדו בעצם מביא לנו כאן הצללה של האלמנט כמו איזשהו אפקט שחור מתחת. אנחנו יכולים לחוץ כאן על הפריביו ואז אנחנו רואים שהוא כבר הפעיל לי את ההצללה. אני יכול לשחק פה עם הכיוון והמרחק או כמה בעצם אני רוצה שזה ייתן לי באיזשהו שייד מסוים. ובסוף אני מאשר אוקיי. אז הנה הגענו לדבר הזה. כמובן שאני יכול לראות איך זה יצא בהדפסה. אני הולך כאן לסקרין מוד ואני אומר לו כאן פריביו. ואז בעצם אני רואה את האפקט שלי. אז זהו, אתם מוזמנים לצפות בעוד סרטונים, בעוד טיפים באתר של סולו לימודי InDesign. יש לכם המון טיפים וטריקים. להזמין אולי קורס בצורה אישית, פרטנית עם מורה שמחובר אליכם למחשב. יש לכם קישור מתחת לסרטון. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. שיהיה לכם שבוע. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי InDesign אונליין, אחד על אחד בהדרכה אישית. אנחנו בית ספר שמלמד אונליין מהבית, סטודנטים, עם אפשרות של המורה להתחבר אליכם למחשב, לעבוד לכם על המחשב, לדבר איתכם עם מיקרופון ואוזניות, קורסים אישיים והדרכה אישית עם מורים מקסימים וסבלניים. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן זה ללמד אתכם, לתת לכם טיפ קטן בתוכנת ה-InDesign, איך אני יכול להכניס תמונה לתוך עיגול, ובואו נראה. זה סגנון של מסכות כמו בתוכנת הפוטושופ או אילוסטרטור, רק טיפה פה זה עובד בצורה קצת אחרת. אז קודם כל אני אבוא לכלים, פה יש לי פה ריבוע, עיגול, אפשר לעשות גם כלים עם צורות עם כלי הנקודות. אני אעשה כאן עיגול, שבעצם מתחום את האזור שאני בעצם רוצה שהתמונה תהיה. לאחר מכן עם החץ השחור אני אסמן את התמונה שלי ואני אגיד לו כאן Edit ו-Cut, גזור. לאחר מכן אני אסמן את העיגול ואני אגיד לו כאן Edit ו-Paste into. אז פה בעצם כבר הכנסתי תמונה לתוך עיגול. בואו נעשה כאן משהו אחר, נעשה כאן איזשהו כוכב, נלך פה לכלי הפוליגן, טול, נקליק פעם אחת על הקובץ ואז יפתח לי בעצם איזשהו תיבת שיחה. הקלקתי על הפוליגן, הקלקתי על הקובץ, ואז קיבלתי פה את האפשרות להטעין נתונים. בואו ניתן פה 65, ניתן כאן גם כן 65 במילימטרים, ניתן פה number of side, נגיד ניתן כאן 10, ו-start inside כדי לקבל מטה כוכב, ניתן לו כאן 60, 50, 40, מקר שאיזשהו ערך מספרי. אז קיבלתי את הכוכב שלי, ואני אשים אותו איפה שאני רוצה. אני יכול להגדיל אותו קצת עם כלי הפרי טרנספורם או ה-E או עם החץ השחור שזה גם אפשרות ואני אגדיל את זה בצורה כזאת. לאחר מכן את אותו המתכון שעשינו קודם נסמן עם החץ השחור את התמונה ונגיד כאן Edit ו-Cut. לאחר מכן נסמן את הכוכב שלנו ונגיד לו כאן Edit ו-Paste into. אז הנה זה בעצם הדבר הראשון וזה בעצם הדבר השני. בואו ניתן לכם עוד טיפ קטן כדי שנשדרג את העיצוב שלנו. כמובן שבתוכנת InDesign פחות מאבדים תמונות, פחות מעצבים, אבל אם אתם כבר פה ולא רוצים להפעיל את תוכנת הפוטושופ, אז באמת יש לכם את האפשרות לעשות את זה בתוכנת ה-InDesign.
אז אני אסמן אפילו את שני האלמנטים שלי, ואני אלך כאן ל-Object, אני אלך כאן ל-Effect, ובואו ניתן לו כאן הצללה כגון ה-Drop Shadow. ה-Drop Shadow בעצם מביא לנו כאן הצללה של האלמנט כמו איזשהו אפקט שחור מתחת. אנחנו יכולים לחוץ כאן על ה-Preview, ואז אנחנו רואים שהוא כבר הפעיל לי את ההצללה. אני יכול לשחק פה עם הכיוון והמרחק, או כמה בעצם אני רוצה שזה ייתן לי באיזשהו שייד מסוים, ובסוף אני מאשר אוקיי. אז הנה הגענו לדבר הזה, כמובן שאני יכול לראות איך זה יצא בהדפסה, אני הולך כאן לסקרין מוד, ואני אומר לו כאן פריוויו, ואז בעצם אני רואה את האפקט שלי. אז זהו, אתם מוזמנים לצפות בעוד סרטונים, בעוד טיפים באתר של סולו לימודי אינדיזיין, יש לכם המון טיפים וטריקים, להזמין אולי קורס בצורה אישית, פרטנית עם מורה שמחובר אליכם למחשב, יש לכם קישור מתחת הסרטון, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, שיהיה לכם שבוע. שלום, כאן חנוך מסולו אינדיזיין לימודים אונליין מהבית אחד על אחד. היום בעצם אני רוצה ללמד אתכם כמה טיפים, טריקים על תוכנת אינדיזיין, אינדיזיין CC החדשה. קודם כל אני רוצה לדבר אתכם על ספריות, איך לעשות צורות ועוד דברים מגניבים שיתנו לכם טיפים ורעיונות איך לעבוד בתוכנת האינדיזיין. כמובן שלאחר סיום הסרטון תוכלו לגלוש לאתר שלנו, חפשו אותנו בגוגל סולו אינדיזיין, כנסו, תראו המון המון טיפים, טריקים איך לעשות דוגמאות באינדיזיין, או להזמין לכם שיעורים אונליין אחד על אחד מהבית עם מורה פרטי, מחובר לכם ישירות למחשב. אז בואו נתחיל. קודם כל, אם דוגמה נעלמו לכם כל הכלים או שיש לכם בלגן, יש לכם כאן Windows ו-Workspace וכל מיני סביבות עבודה, אתם יכולים להיות על ה-Essentials, ואז אם אתם רוצים בעצם לאפס את זה, פשוט תגידו לו כאן Reset Essentials, ובעצם הכל חוזר לכם. גם אם נעלמו לכם כל הכלים, אתם פשוט תלכו ל-Windows, Workspace, ותגידו לו פה Reset Essentials, והכל בעצם חוזר, כל הכלים שלנו. אז מה שבעצם אני רוצה לעשות, זה לפתוח אתכם ספרייה, לעשות אתכם צורות ועוד כל מיני דברים חמודים. אז אם הדוגמה אני עושה כאן איזשהו נגיד עיגול, ואני צובע אותו כאן בחלון הסוואץ' שיש לכם כאן, נגיד בצבע אדום, ניתן לו כאן בפיל צבע אדום, אנחנו בעצם רוצים לשמור אותו, לעשות לו כל מיני טיפים וטריקים חמודים, אני אקח את העיגול הזה ואני אגדיל אותו קצת, אני גם אשכפל אותו, שיהיה לכם פה לכמה דוגמאות נוספות, עוד עיגול ועוד עיגול, ויש לכם כאן חלון שנקרא Windows ו-Stroke, או שאתם פשוט מביאים אותו כאן בצד ימין, הוא יושב לכם, ה-Stroke הזה פה, ובואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם החלון הזה. קודם כל יש לכם פה Hide Options ו-Show Options, אם במידה והחלון הגיע לכם חלש, קצר יותר. וכאן אני בעצם יכול לקבוע לו כאן את האובי, בואו ניתן לו כאן 20, ואני יכול לתת לו כאן כל מיני סגנונות וסטיילים. אתם יכולים קווים אלכסונים, אתם יכולים לתת לו כאן קווים כאלה, או כל קו שאתם רק רוצים, אתם יכולים לו גם נקודות. אם אתם בעצם רוצים לצמצם, או לסירוגין להגדיל ולהחליף צבע לסטרוק, אתם פשוט לוחצים פה על הסטרוק, מרימים את זה למעלה, וכאן יש לכם אופציות לצבעים, אתם רוצים גוונים אחרים, פשוט תקליקו על הסטרוק פה פעמיים, אתם בעצם יכולים לבחור לו כאן איזשהו גוון שאתם רוצים, גוונים יותר קיים, חלשים, תגידו לו אוקיי וישר הוא יאשר לכם את זה. אז בואו נגיד אני מקטין אותו קצת, אם אתם רוצים אתם להקטין אותו בפרופורציות עם שיפט, ואני רוצה לשמור לי אותו, את העיגול שיצרתי לדברים אחרים. בואו נצמצם פה קצת את כל העיגולים שלנו, נתן לו איזשהו, אולי אפילו 8. אני רוצה לשמור לי אותו. אני יכול ללכת לכאן לפייל ניו ולהגיד לו כאן לייברי. אוטומט הוא שואל אתכם ישירות איפה אתם רוצים בעצם לשמור את זה. תגידו לו יס, ואז בעצם הוא יפתח לכם איזשהו חלון קטן. אנחנו יכולים לקחת את זה ובעצם לגרור את זה ישירות לכאן, ובעצם האלמנט שלכם ישמר לכם כאן בלייברי. אם דוגמה נפתח לי איזשהו סמך או כל דבר אחר, אני אעשה לו כאן יוט, נגיד דוקיומנט, נגיד לו כאן אוקיי, אנחנו יכולים לראות שאנחנו יכולים לגרור אותו מפה, ישירות לפה, פשוט רק תגידו לו איפה אתם רוצים שזה יישב לכם, ישר הוא ייכנס לכם לקובץ. אז בעצם יצרתי לי פה לייברי, אני יכול להשתמש בזה למיליון דברים אחרים, זה דבר ראשון. דבר שני, בואו נדבר לנו קצת על שרשורים ועל עוד כל מיני דברים אחרים שהם חשובים מאוד למי שעובד עם מלל רב בתוכנת האינדיזיין. אני אכניס לי פה סתם טקסט, איזשהו טקסט דמה,
יכול להגיד לו כאן אפילו if placeholder text, ואני אקטין אותו שמאוד מאוד קטן. בוא נגיד שזה טקסט שקיבלתי מלקוח או כל מיני דברים אחרים. אני אעשה לי פה תיבת טקסט, ועוד תיבת טקסט, ועוד תיבת טקסט, וגם פה תיבת טקסט. מה שאני בעצם רוצה לעשות זה לקשר את כל תיבות הטקסט. למה אני מתכוון? שאם דוגמה אני מכניס כאן מלל והתיבת טקסט שלי לא מספיקה, היא יכולה לזרום לי ישירות על פי הערכים שאני בעצם קבעתי, מי מקושר למה. אז בואו נתחיל. אני מסמן את תיבת טקסט ויש לכם פה יציאה וכניסה, אני לוחץ כאן על היציאה שלה ונכנס לתוך התבנית. שוב פעם יציאה ולוחץ כאן על התבנית, שוב פעם יציאה ולוחץ כאן על התבנית. אם אני רוצה לראות מי קשור למה, אני הולך פה ל-View ו-Extra, אז אני אומר לו פה בעצם Show Text Thread. בעצם תראה לי את הזרימה. לאחר מכן אני לוקח לי את תיבת הטקסט הקטנטנה הזאת. יש לכם פה פלוס אדום, תקליקו עליו פעם אחת, תבואו לפה, ובעצם אשר ישפוך לכם את הטקסט. אם אני מגדיל את התיבה הזאת, ובעצם הטקסט בעצם עולה למעלה. אני אבוא לאזור הזה רק כדי להראות לכם את היכולות שלה. יכול להיות שאני עובד קצת מהר, אבל הרעיון הוא פה להראות לכם את המשחק של ה-InDesign, הסרטון הוא פחות לימודי, מי שיכול לגנוב עם פה כמה טיפים וטריקים, אז זה נחמד, לא? אז בעצם מה שעשיתי, צבעתי לי כאן את תיבת טקסט העליונה. אם אני אמחק את כל זה, בגלל שמקושרים, זה בעצם הטקסט ב-InDesign לא נעלם, עד שאנחנו לא מוחקים את כל התיבות. כלומר, אם אני מוחק את זה, זה פשוט יזרום לי לתיבה העליונה. ובעצם אני יכול לראות איך אני מסדר לי כאן את כל התיבות, אני לוקח את זה, אני מסדר גם את זה. אני אעשה פה איזשהו סדר בכל הבלגן שיצרתי. גם את זה אני לוקח, אני שם לי את זה פה, וגם את זה אני שם לי פה. יכול להדביק לי פה בשוליים, כבר נדבר על זה. וגם את זה אני יכול לקחת, להדביק לי את זה פה. הסיבה שעשיתי את זה, כי אני רוצה בעצם להכניס כל מיני דברים בפנים, שלא יפריעו לי אם אני בעצם כותב ספר או מכין איזשהו משהו. אז בואו נראה. ניקח את כל זה, נעשה לו כאן edit וcut, אני אסגור את העמוד הזה, אני גם לא רוצה לשמור, ואני אחזור לעמוד הזה. אני אגיד לו כאן edit paste, אני אקליק פה בחוץ, edit ו-paste, in place, איפה שזה בעצם ישב. ומה שאנחנו רואים כאן, זה בעצם כל התיבות שעשיתי במקום אחר, נמצאות פה. אני אקח את סולו אינדיזיין, אני אשחרר את הנעילה שלו, שנוכל לראות את זה בצורה הרבה יותר טובה. נשים לי את זה כאן, נשים אותו גם קדימה. עכשיו, מה שאני בעצם רואה כאן, שיש לנו כאן תיבות, אז אני אשים את זה פה למעלה, והסיבה שעשיתי את זה, כי אני רוצה להכניס כאן איזשהו אלמנט, או צבע, פשוט בצבע שחור לדוגמה. ניתן לו כאן פיל שחור, ומה שאנחנו רואים ששום דבר לא מפריע לי בגרפיקה. את זה אני גם כן יכול לשים פה למעלה, את זה אני אקח ואשכפל אותו לאזור הזה, וגם את זה לאזור הזה, ויצרתי לי פה איזושהי תבנית טקסט, שבעצם עדיין כל אלמנט קשור לאלמנט האחר, אני אפילו אגדיל אותו קצת. אם אני אבוא לפה, נמחק חלק מהטקסט, נגיד לו כאן דיליט, אז הוא בעצם יעלה, יבוא לפה, עושה לו קצת אנטרים, והכל בעצם יורד. הרעיון של InDesign זה בעצם לקחת אלמנטים, טקסטים, חומר גלם, תוכנות וורד, ולהכניס אותו כאן ל-InDesign בקלי קלות. הרעיון כאן זה עבודה עם מלל רב, היא תוכנה שהיא פחות עיצובית, אבל היא עובדת יפה עם תוכנות הפוטושופ, אילוסטרטור ו-InDesign. עכשיו אני אקח את כל זה ואני אעשה עכשיו פה משהו אחר. אני בעצם רוצה להכניס לי טקסט בתוך עיגול, אני יכול לבוא לעשות לי כאן איזשהו עיגול גדול, אני אבוא לתיבת הטקסט, פשוט יקליק בפנים, ואנחנו מתחילים להקליד, עם אנטרים כמובן, אם אתם עושים אנטרים, פשוט הוא יורד לכם למטה, בלי שום הפרעה, אנטרים וכל הטקסט נכנס לכם בפנים. אם זה תוכנה מעולה להכנת חוברות, ספרים וקטלוגים, עכשיו אנחנו נעשה משהו אחר. אני אעבוד לכם קצת על המאסטרים. יש לנו כאן את חלון הפייג'ס, גם החלון הזה מגיע לי מהווינדוס אם אתם לא רואים, ואני בעצם רוצה לפתוח לפה איזה 20 עמודים,
אני אבוא לתוך חלון ה-Pages, אני אגיד לו כאן New Pages או Insert Pages, בואו נגיד לו כאן 20, נגיד לו כאן OK, ואני אלך לעמוד 1, אני אקח את סולו, אני אעשה לזה Edit Cut, אלך למאסטר שלי, אשים לי את זה פה, Edit Paste in Place, ובעצם מה שאני עושה, אני אקח את זה ואשכפל את זה גם כן לעמוד השני, אנחנו רואים שסולו אינדיזיין לימודים אונליין קפץ לי לכל העמודים, אני אעשה לו כאן קוטול מינוס, אני יכול לראות שכל העמודים בעצם הכל השתכפל והכל יושב לנו בעצם בצורה טובה. אנחנו רוצים להוסיף לו כאן איזשהו פס שחור או תמונה או אלמנט גרפי, אני יכול לבוא למאסטר שוב, להגדיל את האזור שלי, נבוא לכאן, נעשה לו כאן איזשהו עיגול, ניתן לו כאן איזשהו צבע, ניתן לו כאן איזשהו אפקט קטן, יש לכם פה מלא מלא אפקטים חמודים, לדוגמה הצללה, נגיד לו כאן אוקיי, ואני אקח את זה גם אני אשכפל, ואז אנחנו בעצם רואים שהכל בעצם יעבור לי ישירות לכל העמודים, שכפול הלך לי, נעשה לו אלט, ואנחנו בעצם רואים שהשכפול שלי עבר לי על כל העמודים עם הכחול. אז זהו, מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון שעשיתי על סולו אינדיזיין, אתם מוזמנים לצפות בעוד סרטונים, עוד טיפים, עוד טריקים באתר סולו אינדיזיין, בעמוד יש לכם המון המון סרטונים, וגם כמובן לגלוש איך לומדים מהבית, איך זה בעצם עובד, הכל בהדרכה אישית פרטית שלכם בהצלחה. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, להתראות.